טוב. אז יש לנו מושב מאוד עמוס ומרתק, ואנחנו מתכוונת לחוף את סדר הזמנים. לכן, בלי עיכוב נוסף, אני רוצה להזמין את פרופסור אורית רוזין מהחוג להיסטוריה של עם ישראל אוניברסיטת תל אביב, לברך את כלת פרס ישראל, פרופסור דבורה ברנשטיין. בבקשה. פרופסור דבורה ברנשטיין, דבי, אנחנו כל כך שמחים בשמחתך על שזכית בפרס ישראל ומברכים אותך על ההכרה הציבורית בהישגייך. ובנימה אישית אני רוצה להגיד שהזכייה שלך עוררה בי את הרגשה הטובה שהצדק סוף סוף נעשה. ואני רוצה בהזדמנות הזאת גם להודות לך, מפני שהפרספקטיבה המחקרית שלך, המביטה בחברה הישראלית מלמטה למעלה, ומן השוליים למרכז, סללה במידה רבה את הדרך שבה הולכים חוקרים רבים מאז שנות ה-90 ועד היום. אני רוצה לקרוא עכשיו מנימוקי ועדת הפרס, שבה היו חברים פרופסור הרווי גולדברג, מימי אייזנשטאט ונורית בר דוד, ואחר כך אני אוסיף עוד כמה מילים לסיכום. אז דבורה ברנשטיין תרמה במחקריה לערעורן של מוסכמות בחקר החברה הישראלית, והעמידה יחסי כוח, ניצול, מעמדי ואי שוויון מגדרי במוקד החשיבה הסוציולוגית בישראל. ברנשטיין אתגרה את הגישה אשר טענה לקיומה של סולידריות חברתית, מזוג גלויות והשלמה בין כל זרועות החברה למען טובת הכלל. למולה היא העמידה גישה טוענת לקיומם של אינטרסים פוליטיים, מעמדיים ומגדריים סותרים, ולביסוסו של מבנה ריבודי המשעתק יחסי אי שוויון ושליטה. מחקרה הראשון עסק בתנועת הפנתרים השחורים בשנות ה-70, ובניגוד לגישה הרווחת שראתה בהם נוער שוליים הזקוק לשיקום, ברנשטיין העירה את הפעילות שלהם כמחאה פוליטית וכהתקוממות נגד אפליה וקיפוח הדתיים. מתוך כך בחנה את פעולתם לעיצוב סדר יום חברתי ואת תביעתם לשינוי יסודי של החברה. במחקר נוסף שעסק במעברות, שהוקמו בשנות ה-50, המשיכה ברנשטיין לבסס את טיעוניה לגבי קיומו של אי שוויון מעמדי ואתני, בו התהוו קבוצות שוליים וציבורים מוחלשים, אשר התמודדו עם תנאים של מצוקה וכפיפות, אך גם נאבקו להשמעת קולם. בשני המחקרים הללו הפנתה ברנשטיין את הזרקור אל שולי החברה, אל אנשים ותופעות אשר לא זכו עד אז להתבוננות מעריכה ומכבדת. המחקרים הבאים של ברנשטיין פנו ברובם לתקופה היסטורית מוקדמת יותר, לתקופת היישוב, וטרם קום המדינה, ולאתגור מיתוסים מרכזיים של תקופה זו, בהם האידיאליזציה בדבר שוויון האישה ביחס לגבר. ועוד עיקר המחקר ההיסטורי והסוציולוגי עסק בגיבושה של חברה לאומית מלמעלה, מהנהגה ומהמוסדות הציוניים. ברנשטיין פנתה לחיי היום-יום, לשכבות שלא נספרו, לסיפורים שלא סופרו, וזאת על ידי חשיפת והערת חייהן של נשים יהודיות פועלות בערים של היישוב היהודי. המחקר שלה שהתפרסם בספרה אישה בארץ ישראל, השאיפה לשוויון בתקופת היישוב, הציג את אי השוויון בין נשים לגברים בשוק העבודה ואת האבטלה הקשה ממנה שסבלו נשים ואת המצבים האישיים והמשפחתיים הקשים שנוצרו במצבי הגירה. אבל מצד שני גם את ההתארגנות של הפועלות, את המאבקים של תנועת הפועלות לשוויון גם בתוך תנועת העבודה עצמה. בספר הבא של הנשים בשוליים, מגדר ולאומיות בתל אביב המנדטורית, ברנשטיין התרחקה עוד יותר מהנרטיב הלאומי והפנתה את הזרקור אל החצר האחורית של היישוב העירוני, אל נשים יהודיות שעסקו בזנות, כמו גם אל נשים שננטשו, הן וילדיהן, על ידי בני זוגן. התופעות הללו היו ידועות ומוכרות באותה תקופה, אך לא דיברו בהן. חוקרי הלאומיות העברית לפני מחקרה לא עסקו בהן, אף שגם הן היו חלק מהחברה המתהווה. בהמשך ברנשטיין בחנה את התפיסה בדבר קיומן הנפרד של חברה יהודית וחברה ערבית בתקופת המנדט המצויות בקונפליקט לאומי. העבודות שלה על אזורי הגבול בין תל אביב ליפו ועל יחסי הפועלים היהודים והערבים בשוק העבודה של חיפה, העיר המעורבת, מציגים תמונה מורכבת ותוססת של יחסי קרבה וריחוק, שכנות ועוינות, תחרות מעמדית לצד שיתוף פעולה ומאבקי עובדים. מכלול העבודה של פרופסור ברנשטיין שהתפרסם בעברית ובאנגלית ממחיש את תפיסת היסוד בתיאוריה הפמיניסטית כי האישי הוא פוליטי וכי חייהם של הפרטים מעוצבים במבנים חברתיים של מעמד, קבוצה אתנית, מגדר ולאום במציאות היסטורית דינמית תוך שהם מתמודדים ונאבקים משמירת כבודם וזהותם.
יכולתה של ברנשטיין להחיות את הזירות השונות שחקרה באמצעות רעיונות, מסמכים בין בני התקופה, ובייחוד, אני מוסיפה, עין בוחנת ואמפתית, וההתייחסות הרגישה והמכבדת לכל הנפשות הפועלות, מלמדות המציאות חברתית מורכבת שאינה ניתנת להבנה בעזרת קטגוריות מקוטבות וסכמות בינאריות המפרידות את השולי מהמרכזי. וכך תרמה כל ייחודי ופורץ דרך בחקר החברה הישראלית. ועד כאן עם מוקי ועדת הפרס, ואני רוצה להוסיף שני דברים. אחד, שהמבט הרב-תחומי שלך, דבי, שמשלב סוציולוגיה ואנתרופולוגיה עם היסטוריה ומשפט, כונן את האפשרות לבחור במתודולוגיה דומה אצל אלה שבאו אחרייך. ואני עוד רוצה לומר שההתמקדות שלך ביחסי כוח בין המרכז לפריפריה, בין מזרחים לאשכנזים ובין גברים לנשים, ובאחרונה שוב זה נעשה אופנתי, בין מעבידים ועובדים, הפכו לגישה רווחת במחקר החברה הישראלית שרבים מאיתנו מביטים בעולם דרכה. כתבת הרבה על המלם של האנשים והנשים ועל עולם העבודה וגם על רגשות, ובייחוד על השפלה ועל כבוד עצמי, שצריכים לעמוד במוקד של כל מאבק משפטי או אחר לחיים ראויים. נתת את ליבך לעיקר. ולסיום אני רוצה להזכיר כאן את האנשים שעמדו במרכז מחקרייך, וזכו באמצעותך למקום, לקול ולהערכה. הפנתרים השחורים, הפועלים הערבים והיהודים. ובייחוד אני רוצה להזכיר כאן את הגיבורות שלך, פמיניסטיות, רעיות, פועלות, מהגרות, אימהות, נשים בזנות ועובדות ניקיון. דבי, את הפכת עולמות. תודה לך וברכות חמות לכולנו.